זה עולה ככה לערוץ. היי לכולם! ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי! אז ככה, פסח השנה בבית, לא לכולם יש עצבים לעשות עוגת חג, אז ארגנתי לכם מתכון הכי פשוט בעולם, משלושה מצרכים בלבד, בלי ביצים, בלי כלום, 5 דקות עבודה וזה מוכן, מוס מוקה ומוס קינדר, הכי טעים שיש. אביחי שקט. אני אגלה לכם סוד, לא הרבה יודעים ומחפשים ככה ממרח קינדר בחנויות שמתמחות באפייה, אבל יש בסופר את ממרח השחר אגוזים, שהוא ממש ממש דומה לממרח הקינדר. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערה נשים 120 גרם שוקולד מריר ונמיס במיקרו כדקה. נערבב עד להמסה מלאה. בקערת המיקסר נקציף 250 מיל שמנת מתוקה ונוסיף כפית קפה נמס. הקפה נמס הוא לא חובה אבל מאוד מאוד מוסיף. נקציף למרקם יציב. נעביר מחצית מהקרם לשוקולד ונערבב בתנועות קיפול. נעביר את שאר הקרם ונמשיך בערבוב. נעביר את המוס לשקית זילוף עם צנטר כוכב, אני השתמשתי בצנטר M1. נזלף בצורה מושלמת. נוסיף מעל שוקולד מגורד. וטאדאם! מוס מוקה ב5 דקות הכנה. למוס הקינדר אני עושה בדיוק את אותו דבר, רק שהפעם אני ממיסה 150 גרם שוקולד לבן. ומקציפה 250 מיל שמנת מתוקה עם כף שמחית קינדר, או כמו שאמרתי, ממרח השחר אגוזים. הקצפה למרקם יציב, ושוב מערבבת בתנועות קיפול בשתי נגלות. שוב נעביר לשקית זילוף עם צנטר כוכב או כל צנטר אחר שאתם אוהבים. נזלף בתנועות סיבוביות. נשים מעל אצבעות קינדר מגורדות. וטאדאם! מוס קינדר מהיר מהיר וטעים טעים. והנה שתי אופציות לקינוח כוסות מדליק לערב החג. קבלו איזה מרקם מושלם. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ושיהיה לכם חג פסח כשר ושמח עם מלא מלא חיוכים. ונעבור למבחן הטעימה.